מגיע. שדרות ברוכים, כך כל יום העיר, אך בזמן האחרון היא כל הזמן בטלפון, מחויכת, מאושרת עד מדי. עדיין עד המשקיעה, מקלחת מחליפה, אבל נוסיפה לחיי את יוחאי. כי נועלי מצאה חתן, כבר הבנתם את העניין, אז קטנו לה. שוב אני עוד ומעיין, נתנאל שחר נעמת אמר. החליטו אז לשבת בגינה, הם ישבו מבוישים, הוא הוציא דוג לבנים, נראה לי שזה חמוד הוא כבר ידע. הם המשיכו בפגישות, היא שלחה לעוגיות, הוא הפתיע גם בשקו במבחן. הם טיינו וגם למדו, בלילות הם פטפטו, היא התלמתה אם זהו אני בכלל. שלו כבר משמיים מירוחם נסע, כבר הכיר את המשפחה, ועדיין הוא חיכה לה בינתיים. כבר ניחשתם מכונה, בסוף נפלה לה הבנה, כי היא רוצה להתחתן. זה נפלא! ואלה אם הם נזו את מאמה אוכל הם ביקרו, ואז שרו את ההזמנות לחתונה. היא הקלה של יוחאי, והוא ידע ונועלי שרגיסס הוא משהו מיוחד, לאבא סך שרקנו האחד. מלא בלעבה וקראו לנו כבר את הגולה.